לפני שנים רבות, בארץ רחוקה, ישב ארמנד ון פויקשווילי בחדר הסירים הגדולים שבטירתו. מוקף בסירים גדולים, ארמנד הותקף בצורך עז לעשות את מה שאף אדם לא עשה לפניו. משהו מעורר מחלקות, משהו שגורם לאדם לחשוב. אך ארמנד מצא את עצמו חסר כל רעיון. מתפאר ונדהם מיופיים של הסירים הגדולים, ארמנד ידע שמקומו איתם, אך משהו היה חסר. לפתע הופיעו בקבוק בירה, פחית של אננס, שקית אורז, תפוח אדמה, ושני בצלים. כאילו שלח אותם האלוהים עצמו. בשל אותנו ארמנד, בשל, צעקו המאכלים המשונים. אבל אתם מקבוצות מזון שונות. איזה מין טעם ילד תבשיל מוזר זה. בשל אותנו ארמנד, וכל מה שהיה חסר בחייך יושלם. עכשיו אני מבין, אני יודע מה לעשות. כן, זה גם מצליח. היי ארמנד, מה אתה עושה? זה בסיר גדול את כל מה שאני עושה. אתה לא חושב קצת מוזר? לא אכפת לי, אני אכניס לשם הכל. חברים, אתם לא מאמינים? הוא יושב שם ומכניס פירות וממתקים. ממתקים? אני לא יכול לחכות. הוא יושב! בטח לכם לעשות! ארמנד זה מדהים, אני לא מאמין! צריך מהר להביא עוד אנשים! לספר לעיירה! להדליק כאן מדורה! תביאו חבר'ה, נשב כאן מסביבה! ויהיה גם גיטרה, ותהיה גם אווירה! ומישהו יהיה לספר בדיחה! וכולם יצחקו! ארמנד הקוסם! איזו הצלחה! בזכות האוכל והסיר יצא לסגן הנפה של חברים שאוהבים וכל החבר'ה נהנים מדברים על הצבא וצוחקים בגלל שיש כאן אהבה ואני אוהב אותך עוד מעט הפרק ואחת, שתיים, שלוש, ארבע איזה כיף! זה לבוי כיף! איזה כיף! שמחה וחברים! איזה כיף! ערב בוי כיף! איזה כיף! כל החבר'ה ביחד רוצה להישאר?